שלום חברים, אני תמיר מ-LM Toolbox ואני מארח החל מהשבוע לסט של ארבעה וובינרים על מוצרי אשיקורפ, את חברת אשיקורפ, אנחנו הנציגים שלהם, מייצגים אותם בארץ ובחול. כל וובינר בעצם יוקדש לאחד מהמוצרים הבאים של אשיקורפ, וולט, טראפורם, קונסול ונומד. בכל וובינר אני אארח בעצם מומחה טכני שגם יציג מה יתחדש במוצרים וגם בעיקר יענה לשאלות שלכם. הזדמנות בעצם ללמוד, להכיר מה חדש ואפילו לשאול שאלות ברמה של מתקדמים אם אתם כבר משתמשים במוצר. מוזמנים להצטרף, זה ללא תשלום, הפרטים כאן מתחת לסרטון. להתראות.